ויוצאים לדרך, סמי עופר, מחזור שלישי, מכבי חיפה תתקוף ימינה, במחצית הראשונה, הכחולים של פתח תקווה, חלקי עיניים, התחיל עוד התקפה. והנה ההסתבכות, ותראו את ההזדמנות, זה צריך להיות 1-0 של אבו זיאד, וזה שער! הפועל פתח תקווה פותחת בשערה את המשחק הזה, 4 דקות, 1-0 לכחולים, איזו טעות בהגנה של מכבי חיפה, דקל קיינן בתמונה, וחסן אבו זיאד כובש, 1-0 פתח תקווה. אז קודם כל אבו זיאד צריך להגיד תודה לדקל קיינן, איזה טעות של דקל קיינן, זה בכלל מתחיל עם הקו מחשבה הזה להחזיר את הכדור אחורה ולא קדימה, והלחץ שאתה מפעיל עליו אבו זיאד, הוא לוחץ, הוא חוטף את הכדור, הוא מגיע לבד מול סטויקוביץ', הוא מרים את הראש כמו חלוץ גדול, לא מתרגש בהזדמנות היחידה הראשונה שלו. של חלוץ, עושה את ה-1-0, אבל תראה, זה 1-0 שיגרום לכך שמכבי חיפה במוקדמות יורו 2016, והנה הכדור של תורג'מן, ושאר! עזרא! איזה ביצוע! עם טאץ' בנגיעה אחת, ואחת אחת, בסמי עופר, עם כדור נהדר של תורג'מן, ועם ביצוע מרשים של עזרא. כן, וכי כשהכל צפוף, וכן עזרא פותח, ותורג'מן פותח, וכן עזרא, צריך ללמוד מהגול הזה שכדורגל משחקים מהר. היו הרבה פעמים שהוא היה עוצר את הכדור ועד שהוא היה בועט כבר היו חוטפים לו. כדורגל שההגנה צפופה ויש הרבה ציפור, צריך לבעוט כדור ישיר. הוא עשה את זה כמו גדול. השבוע שעבר מול ביתר ירושלים, אבל בחיפה יש כבר שער אחד, והנה עוד אחד, כן! תורג'מן! 2-1, מהפך בדיוק בדקה ה-30! הצבע הירוק. תראה כמה כדורגל הוא יפה שהוא מהיר. גם כשחן עזרא מקבל את הכדור, יש לי הרגשה שהוא רצה להכין לעצמו, בכלל לא למסור לתורג'מן שנמצא במקום. הוא ניסה להכין לעצמו, הוא עשה את זה יפה. תורג'מן לא נמצא בנבדל. ביתה יפה לפינה הרחוקה, לא משאירה לקל לשום סיכון. כדור של טוואטחה. בניון נוגח, והכדור בעמוד! יוסי בניון כמעט, כמעט. עזרא, בניון, ראיוס. האם מכל הבחינות אני אראה איזשהו תרגיל ולא ביתה ישירה? לא תרגיל, יהיה חן עזרא, והנה חן עזרא! הכדור במשקוף. מה, ביתה יפה של חן עזרא, אבל אתה יודע, בכדורגל אתה מחפש את התחת. פתח תקווה עכשיו, קובי מויאל מזרז שם את... יוסי בניון, נפרד, משחק הבכורה המחודש שלו. טוב, אז אני כמובן שהחילופים האלה די די נועדו לשמור על הגחלת הקיימת. בוא נגיד ככה, כאשר סטניוביץ' ראה שרובן ראיוס פשוט מתקשה לרדוף אחרי השחקנים בחזרה. חן עזרא עובר, טוב עד כאן. מי מקבל את זה? הנגיחה פנימה! כמה דקות הוא על המגרש! כמה שניות הוא על המגרש! כך זה נראה. 10 דקות לסיום, הנה חן עזרא מכוון, ממש העולה, ונוגע פנימה. כן, ותראה איזה פעולה של חן עזרא מצד שמאל, שהוא קבל את הכדור ומרים, אבל עצם העובדה שהמשה נכנס למרכז ביחד עם תורג'מן ויצרו שני שחקני חוד שעושים תנועה שמקשה על שלושה בלמים לשמור אותה, זה, תראה כמה זה פשוט, אנחנו מדברים על זה הרבה זמן שהפועל פתח תקווה יעשו את זה ולא עושים את זה. בכמה? פעולה של עזרא, עכשיו עזרא משאיר את זה, והנה ורד, הנה ורד! עדיפה נהדרת של קאלה דרשלר! בינתיים, עוד זינוק נהדר של קאלה דרשלר. תסתפק, בשלישייה הזו, שמואלה מצ'ורק, שלוש אחת, מכבי חיפה, כאן על הפועל פתח תקווה.